הסרט מעבר לפחד הוקרן בסינמטק בירושלים. הסרט מציג את סיפור חייו של עורך דין לזכויות אדם, גאו ג'י שנג, שהעז להגן על מתרגלי הפלון גונג, אסירי מצפון הנרדפים בסין, ולדבריו בשל כך הפך הוא עצמו להיות נרדף בצורה קשה ביותר. חבר כנסת הרב ניסים צפה בסרט. אין ספק שאותו עורך דין שאני רק עכשיו התחילו את הסרט, ראיתי איך שהוא בחירוף נפש יצא נגד השלטונות, למרות שהוא היה בסכנת חיים, הוא גם כן נעצר מתוך זה שהיה ליבו בוער, דמו מבעבע הייתי אומר, על הכאב של אותם אנשים, אותם ילדים, אותם אמהות, אותם הייתי אומר אפילו תינוקות שלא זכו לראות את הוריהם. הוא אמר אני חייב להגן, ובאמת אני חושב שהוא עשה עבודה וכולנו צריכים להצדיע לו. צופים הביעו בתום הסרט זעזוע עמוק, וחלק העלו שאלות על ההפרה הגסה של זכויות אדם בסין, הנמשכת גם בימינו אלה. הסרט היה מצוין, כי הוא בעצם הביא דרך הסיפור האישי של גאו ג'י שנג, כך קוראו לו, שאת באמת את המצב הבלתי נסבל, את הפרת זכויות האדם בסין, הסיפור של הפלון דאפה הוא באמת לא מובן במובן הזה שיש קבוצה כל כך גדולה של אנשים שנרמסים תחת קבוצה עוד יותר גדולה של אנשים, ובעצם יש כאן חוסר אונים בלתי נסבל. הניסיון בהתחלה של גאו כן להשתמש במערכת המשפט מעלה איזושהי שאלה על כמה יש באמת מערכת המשפט וכמה יש איזשהו חוק שכן אפשר לפחות לטעון או לנסות להשתמש בו נגד הממשל. אז מה המצב היום בסין בהקשר הזה? כמה יש חוק שהוא מנותק מהממשל, מהמפלגה? רואים שהרבה מהמשפטים שנערכים בבתי המשפט הם משפטי ראווה, משפטים במרכאות מה שנקרא, כלומר עורכי הדין כן מייצגים אותם, מעלים את הטענות, אבל אותם תרגלי פלון גונג נשלחים בסופו של דבר למאסר, למעצר ומאוחר יותר למחנות עבודה וכפייה. צופים גם התייחסו למה ניתן לעשות כדי שסין תתחיל לכבד זכויות אדם. הדבר העיקרי שצריך לשאול זה כל זמן שארצות הברית ואירופה יעדיפו את האינטרסים הכלכליים ולא יעשו יותר סנקציות, יעלו את הדבר באום כדי שיחרימו את סין, כל מיני דברים דרסטיים, לא יהיה לזה שום השפעה. השאלה היא שאני שואלת את עצמי כל הזמן, מה אנחנו בעולם המערבי בכלל מסוגלים לעשות עם זה, אם הממשלים של כל אירופה וארצות הברית לא יכולים לעשות שום דבר. לצערי הרב אין זכויות אדם בסין, מאות אלפים נשלחים לבתי כלא, להוצאה להורג, נקצר איבריהם כשהם בעודם חיים. הסרט ימשיך להיות מוקרן בארץ ובעולם ולעורר מודעות על רדיפתם של מתרגלי הפלון גונג בפרט ועל הפרת זכויות אדם גסה בסין בכלל.